אהלן חברים, ברוכים הבאים, כאן טל פרטוק מהבוילר רום, וכמו בכל תחילת שבוע אנחנו הולכים לעבור על יומן המסחר שלי, על העסקאות שעשיתי, על הסטטיסטיקה, ובעצם איך אנחנו משפרים קדימה. אז הגיע הזמן ללמוד מזה והרבה. יצאנו לדרך. אז כמו שאתם יכולים לראות, בעצם השבוע האחרון והחודש האחרון הסתיימו לו. אז אם נסכם אפילו את החודש, האמת שכן, אני חושב שזה זמן טוב לסכם גם את החודש ולא רק את השבוע האחרון. בסיכום של החודש האחרון אנחנו עומדים על $124,859 של רווח, 73.91% הצלחה, 68 עסקאות מצליחות, 24 מפסידות, פרופיט פקטור מאוד מאוד יפה של 7.88, ה-day win מאוד גבוה, 94%, 16 ימים מנצחים, יום אחד מפסיד, וזה קרה השבוע, ו-average win loss עומד על 2.78, כנ"ל מעולה, בממוצע $2,100 רווח אל מול הפסד של $756 ממוצע. מה שמעמיד אותי על זה לסקור 97.8. הדבר היחידי שקצת מפיל אותי זה ה-average win loss, שדווקא לדעתי זה מאוד גבוה, לא יודע למה מפילים אותי על זה. יכול להיות גם על הקונסיסטנסי איזשהו 2 נקודות שם הלכו, גם נראה לי על פרש, אבל נזרום איתם. אז סך הכל חודש מצוין. בואו נראה את השבוע. אז השבוע האחרון שעבר לו סך הכל $26,379 של רווח, 72% הצלחה, 13 עסקאות מנצחות, 5 מפסידות, 4.83 פרופיט פקטור, 66% day win, היה פה רק 3 ימי מסחר, ויחס ממוצע עסקאות של 1.86 רווח להפסד, מה שמביא אותי לזה לסקור 86.5, יחסית נמוך ביחס לחודש הזה, ובאמת גם ליום הראשון המפסיד. סך הכל למה לא שכרתי שני ושלישי? כי המתנתי וחיכיתי כמו ילד טוב לתיקי הלייב שלי מטק פרופיט, שסוף סוף השכילו להבין שאני כואב להם מדי בכיס. אז מהיום אני בעצם אך ורק בתיקי לייב, לא רק בתיקים משלמים, תיקי הפרו. אז ממצב של תיקי פרו אני עכשיו אך ורק בתיקי פרו פלוס. אז לקח להם קצת זמן להתקין לי, להביא לי, להכניס לי, לאשר לי, לתת לי את כל מה שצריך, את כל הדוקומנטציה שהייתי צריך למלא, ובסופו של דבר הנה אני פותח את היום הראשון, $1,960 הפסד. האמת שכנראה קצת מהתרגשות ומהתלהבות, כי בכל זאת זה מעמד כיפי, זה מעמד בהחלט מרגש, שפתאום החברה אומרת טוב יאללה אתה עובר ללייב בלבד. אני מזכיר, זה לא סתם מעבר פשוט של תיק פרו לפרו פלוס, שזה קיים ובסדר, זה ברגע שאתה מגיע ל$10,000 רווח בתיק ספציפי אז מעבירים אותך לפרו פלוס. זה סיטואציה שבה אמרו תקשיב, גמרת אותנו, חיסלת אותנו, עזוב אותך שטויות, תעבור אך ורק לתיקי לייב, לא מוכנים יותר שתעבוד על תיקי פרו, שמה לפחות נרוויח ממך. אז זה המצב. אז ככה קצת מרגש, שם אותי גם, אני חושב שגם עצם העובדה של הציפייה שהם יצרו לי שיפתחו התיקים וזה, לקח איזה בעצם מהסופש הארוך, שבת ראשון שני שלישי כזה בלי מסחר, אז עוד יותר גם הכניסתי קצת לפומו, ולכן היה יום פחות טוב. בואו נראה את העסקאות. טוב, נפסיק לבלבל לכם את המוח, בואו נראה את העסקאות שלנו השבוע. אופה, אני חושב שיש פה תקלה, מה זה אופן $19? טוב, נוודא את זה אחרי זה, אבל לא הגיוני, הוא שואב בעיקרון את העסקאות ישירות, אוטומטי, אז לא יודע איך הוא החליט שזה אופן שם, אחרי זה נבין איך זה קרה. טוב, יש פה $1,724 שהפסד. אנחנו הולכים בעצם לאותו יום מפסיד, עסקה עם 8 חוזים מיני. אז היה פה בעצם ניסיון הצטרפות, היה פה גם SMT IFVG, בעצם נסה להצטרף פה, שזה קצת מוקדם מדי, יכלתי עוד טיפה ללמעלה, אבל כנראה שלא זוכר בדיוק מאיזה סיבה החלטתי דווקא פה להיכנס ולא להיכנס עוד טיפה ללמעלה, או שיכול להיות שזה נטו היה ביצוע לא להיט, כי כשעוברים לתיק לייב הביצועים הופכים להיות פחות כיפים, כי אין מה לעשות, כשאתה סוחר בתיק שהוא תיק משלם, זה תיק דמו, אז בתיק דמו הכל מתבצע בדיוק איפה שביקשת, איפה שרצית, פגז, אבל ברגע שאתה בתיק לייב פתאום הביצועים עשויים להיות קצת עם מחלקות וכדומה, בטח ובטח כשהם עובדים עם ספקי דאטה שהם
הם לא מהטופ של הטופ, אז מן הסתם אין להם ממש סיבה לעבוד עם ספקי דאטה מהטופ של הטופ, חבל בשבילם, סתם יקר, ולכן אתה מקבל ביצועים קצת פחות טובים, אז יכול להיות שזה גם עניין של ביצוע. ואז אחרי שעלינו כבר כמעט לסטופ שלי, הסטופ שלי הרי ישב פה מעל הגבוה, והתחלנו להתהפך כזה פוטנציאלית חזרה, החלטתי לחזק כי הסיכון על הארבע הנוספים פה הוא יחסית נמוך, שווה לי את הסיכון, וכמו שאתם רואים, בסופו של דבר יוצא בסטופ $1,724 של הפסד. אולי אחד הדברים שהיו צריכים להרים לי ככה חשד, זה בעצם הזריקת זנב הזאת שהייתה פה, זריקת זנב לא טובה על פניו. כן קיבלנו פה צ'וץ' על הנמוך הזה, אוקיי? אבל בתכלס, אם הייתי רוצה להיות מאוד מאוד מדויק ונכון יותר, אז זה הצ'וץ' שהייתי צריך לחכות לו, זה צ'וץ' הרבה יותר נכון. כלומר, גם היה פה איזושהי לקיחת נזילות, צ'וץ' עם בלנס לא להיט במיוחד, כי הצ'וץ' לא היה איכותי במיוחד, וגם היה פה את ה-SMT IFG, וההצטרפות הזאת ב-IFG, הניסיון הצטרפות ב-IFG, שבסוף לא צלח, עסקה לא טובה. אני חושב שזה בעיקר הייתי צריך לשים לב לדשדוש הזה שנוצר פה. הרבה פעמים דשדוש יכול לספר לי סיפור נורא משמעותי. למה? כי כשגרף מתחיל לדשדש, זה אומר שהוא גם נפטר מסחורה וגם יש איסוף סחורה. עכשיו, אם אחרי דשדוש היינו יוצאים ללמטה, אז אני מבין שאנחנו הולכים למהלך אגרסיבי יותר ללמטה. אבל בגלל שאחרי הדשדוש יצאנו ללמעלה, ועוד התחלנו לייצר פה איזושהי מגמת עלייה קצת יותר ברורה, לצורך העניין, פרצנו פה את הדשדוש, תיקון, פרצנו לעוד גבוה, כלומר עוד בוס, תיקון, עוד פעם בוס. אני חושב שהייתי צריך להיות חכם יותר. כן יכול להיות שחשבתי שבאופן כללי בהסתכלות, אחרי כל הירידה האגרסיבית הזאת, אנחנו לא נצא לאיזשהו תיקון משמעותי, אלא התיקון יהיה קליל ואז נתפרק. אבל כמו שאתם מבינים, טעות. היה פה עוד הרבה לתת ללמעלה כמו שאתם שמים לב. אין מה לעשות, זה חלק מזה אנחנו לא תמיד צודקים, אבל יש מה ללמוד וזה מה שחשוב. עסקת שורט נוספת שהייתה פה אגרסיבית יותר, באמת גם אחרי ההפסד שהיה כאן, אוקיי? הגענו למעלה, כבר זיהיתי שאנחנו בנקודות עצירה רלוונטיות ומעניינות, גם כי כבר הגענו בעצם לאזורים האלה, בעצם לצ'וץ' הזה שקרה כאן, אוקיי? אז כבר אנחנו בנקודה סופר מעניינת. גם העובדה שאנחנו נוגעים פה ב-IFVG הזה פה, כמו שאתם יכולים לראות, ומגיבים לו, וכמובן האגרסיביות פה של הנר, חיכיתי לתיקון הזה שיבוא לקחת אותי, ונכנסתי אגרסיבי. הבעיה היא שוב, כמובן שהסטופ הוא כבר יחסית קרוב, צמוד, פה איזה 5 נקודות של סטופ, לא הלכתי פה לאיזה סטופ אגרסיבי, לא, אולי קצת יותר מ5 נקודות של סטופ. בפועל, בתכלס, המיקום היה טוב, רעיון העסקה היה טוב, אבל אני חושב שמתוך לחץ של הנה אני בתיקי לייב, התנהלתי קצת ברשלנות, נקרא לזה ככה. הכניסה עם 15 חוזים כזה מוקדם כשהתיק רק מתחיל מאפס, למרות שאני רגיל לזה. אני רגיל לעסקאות האלה, אבל פתאום יש לי תיק שמתחיל מאפס, להבדיל מתיקים אחרים של פרו שהיו כבר עם סכומים מאוד גדולים בפנים. אני תמיד שמרתי לעצמי גם על איזשהו קרית גדולה, עם איזה $8,000, $9,000, שיהיה לי את הפער הזה מהסטופ, ואז מעל אני מושך. אז פה פתאום התיקים התחילו מחדש מאפס, $4,500 סטופ, ואני מנסה לעשות את מה שאני יודע לעשות, לעבוד עם 15 חוזים, זה מבחינתי רגיל. אממה, פחות לקחתי בחשבון באמת העובדה שיש לי פה סטופ כבר יותר קצר ממה שאני התרגלתי אליו, וזה סתם הכניסתי פה ללחץ בעסקה. זו הייתה עסקה לא רעה, אבל גם לא טובה במיוחד. אני חושב שהיה הרבה יותר נכון לאסוף מה-IFVG הזה, ואפשר לראות את זה כבר, כן? האיסוף מה-IFVG פה היה יכול להיות מעולה, ואז הייתי נכנס כאן, סטופ מעל ה-IFVG הזה, היה שם אותי במקום הרבה יותר נוח, וכמובן רווח יש בו, והרבה. טוב, אז דיברנו הרבה על עסקאות המפסידות הללו. בואו נלך קצת לעסקה מרוויחה, שאולי קצת נתנה אוויר חזרה. איסוף של 6 חוזים ללונג. אני חושב שאתם יכולים לזהות את ה-SMT IFVG שמתרחש פה, בעצם על לקיחת נזילות הזאת, ואז את ה-IFVG הזה אני אוסף תוך כדי תנועה, לא ממהר לאסוף הרבה, וזה בעצם עבודה נכונה אל מול מה שנעשה מקודם, כי שוב, אין לי הרבה אחורה, אני לא יכול להרשות לעצמי
לעצמי יותר מדי, אני צריך לאסוף במנות כדי לאט לאט להגדיל את התיק כמו שצריך, ורק אז אני אוכל ליהנות ממנו באמת, כי אם לא, אז אני אוכל אותה, וזה לא תיק אחד, זה כמה וכמה תיקים כמובן. אז לצורך העניין, איסוף, אני לא נבהל מהירידה הזאת, הסטופ שלי כאן למטה, סך הכל היה צמוד מאוד לסטופ שלי, ואז עלייה יפה ללמעלה, אני משחרר קצת לחץ בעלייה הזאת, כדי שלא יחליט להתהפך עליי, ואז סתם חבל, אז משחרר קצת לחץ, ואז עולים יפה, משחרר. בשלב הזה אני כבר מבין, אוקיי, אני לא יכול לעבוד כמו שאני רוצה, אני צריך לעבוד קצת יותר סולידי, קצת יותר רגוע, אז בסדר, $1,328, עסקה טובה, מצוינת, ובואו נראה. אז בעצם צברתי את זה, נצבר קצת תיק מסוים, נצבר קצת כסף, יש פה את ההפסד של $292, בעיקר מנסה להצטרף פה למגמה. האיסופים האלה זה פשוט איסוף של הצטרפות למגמה, זיהיתי שהמגמה צריכה לעלות ואני אוסף להצטרפות למגמה, אבל שוב אני לא יכול להיות אגרסיבי מדי, ולכן אני מאוד זהיר במקרה הזה, סטופ כמעט בכניסה. נטו כי אני צריך להיות זהיר, אני מצד אחד מאוד רגיל לעבוד עם כמויות, מצד שני אני כזה ככה כמו שאמרנו מקודם, אפשר לראות את הטעויות האלה בהתנהגות, שאני שנייה צריך לעשות אדפטציה לאיך שאני רגיל לעבוד. מה שהבנתי גם אני עם כל הכבוד לעובדה הזאת שאני צריך לעשות איזושהי אדפטציה, אני יודע לעשות הכי טוב סקלפינג ולקחת שם כמה אלפי דולרים, ואז להגדיל את התיק ולנפח אותו טוב. אז החלטתי לשנות אסטרטגיה לאחר מכן. רגע לפני שנגיע לשינוי אסטרטגיה הזה, בואו נראה פה את העסקה הזו. יש פה עסקת נזילות צ'וץ' עם בלנס, אוקיי? הצ'וץ' לא חד משמעית, אוקיי? הצ'וץ' מבחינתי הוא זה שפה בעצם מהתחתית הזאת ביצענו פה צ'וץ', עלינו למעלה, חזרנו עוד למטה, לא יצרנו פה איזשהו FVG שיכלתי להצטרף בו, אז מבחינתי זה ה-Fair Value Gap שאפשר לי את ההצטרפות. הנה ההצטרפות שלי, הנה החיזוק שלי, 3 חוזים בסך הכל, לא איזה משהו קריטי. אני רואה שאנחנו מגיעים לנזילות החיצונית הזאת שנוצרה תוך כדי תנועה, זה מספק אותי, כי שוב אני מבין שאני מחפש להגדיל את התיק ולא ממהר לעשות עסקאות גדולות. זה שוב כשעדיין הייתי בהסתכלות של עסקאות ארוכות, SMTI, VG, נזילות צ'וץ' עם בלנס וכדומה, וכמו שאתם מבינים עושים יופי של רווח, $1,500 פגז, אבל משם והלאה הבנתי, חביבי, זה לא יעבוד ככה, אני לא יכול להמשיך להתנהל ככה, אני צריך את הסקלפים שלי כדי שנייה קודם כל להגדיל את התיקים האלה, אחרי זה נדבר על עסקאות ארוכות ולנסות לעשות פה גם עסקאות של 10, 12, 13 אלף דולר. קודם כל בוא ננפח את התיקים. אז הנה מתחיל לו הניפוח תיקים, בעצם כאן אני מזהה סטאפ כניסה בהתאם לפוטפרינט, אוקיי? תמחור מחדש מבחינתי ברמת הירידה של הגרף יכול לבוא באמת עד לאזורים האלה, פחות או יותר, כאן עד לנר הזה פחות או יותר. אז אני לוקח בחשבון, מחשב, ועל פי זה לוקח 10 חוזים ולא 15. 10 חוזים נכנסו, סקלפ זריז זה כל מה שאני צריך על פניו, והנה הסקלפ הזריז שלי, $4,550, בום, לכיס, וכבר מנפח את החשבון יפה, עושה לי טוב. עצרו. אהבתם את התכנים? אתם מתחברים ורוצים להרים את המקצועיות שלכם? מצוין. יש לכם 2 אפשרויות מבחינתי. או שאתם מצטרפים לבוילר רום, או שאתם מצטרפים לפחות למנוי הדיגיטלי שלנו, שם תוכלו לקבל את התכנים האלה בלייב ברמה היומיומית. אז אל תפספסו, אל תפסידו, שלחו לנו הודעה, ויאללה חבר'ה, הצטרפו לבוילר רום. בוא נראה מה זה ה-812 הזה. אוקיי, זה פשוט הצטרפות פה ב-IFVG, זה עוד פעם ניסיון, כי אחרי שכבר מיליתי וניפחתי עם 4,550, אז יאללה אפשר ללכת לעסקאות קצת יותר ארוכות, אבל עדיין ראיתי שהגרף לא מאפשר לי ליהנות מתנועה ארוכה. יש פה עצירה לא טובה בפוטפרינט, אני רואה את זה בנר הזה ומחליט שאני מממש חלקית ומקדם סטופ צמוד, זה יוצא החוצה, $812, זה בסדר גמור, מעולה. בואו נראה, אז יש לי פה הפסד של 1,816, לונג, 6 חוזים, אתם זוכרים את זה, אתם זוכרים שנעצרנו פה, ופה גם הוצאתי סחורה, ואז ביצענו תיקון התחלנו לנסות לחזור לעלות. מבחינתי התיקון הזה ל-Fair Value Gap אמר לי, תשמע,
וואלה, יש פה עדיין פוטנציאל, יכול להיות שאנחנו ממשיכים לעלות לשיא, אז החלטתי לנסות להצטרף, וכמו שאתם רואים, הניסיון הצטרפות הזה עלה לי כסף, $1,816 של הפסד. היה פה הצטרפות, סך הכל אתם רואים, מנוהל בצורה מאוד עדינה וטובה, כניסה ראשונה, ואז פריצונת, כניסה נוספת, פריצה נוספת, כניסה נוספת. כלומר, אני כל פעם על הפריצות מגדיל, והציפייה באמת הייתה ללכת לקחת את הנזילות הזאת. מבחינתי עסקה שיכולה להיות מעולה. בפועל הוא לא הצליח להחזיק את התנועה הזאת ובסוף התפרק. $1,816 של הפסד. וכמובן, אחרי שאני חוטף את ההפסד הזה, בואו נראה מה קרה ממש אחרי זה. שורט 7 חוזים, שימו לב, בעצם לאחר הדשדוש הזה כאן, אני מזכיר לכם, אחרי דשדוש מגיע תנועה, והתנועה שתגיע היא תנועה בדרך כלל איכותית. אז הנה קיבלנו את התנועה ללמטה, שורט, תיקון יפה, בתכלס אזור פוטפרינט רלוונטי שנמצא בתוך הנרות האלה. מבחינתי הנה ההצטרפות שלי לעסקה. שורט שמפה התחלתי עם 4 חוזים ואז למטה בפריצה עוד 3 חוזים, סך הכל 7. יציאה ראשונית כדי לקחת קצת כסף לכיס, ואז יציאה האחרונה ב-26,000 עגול, למרות שאני מבין את הפוטנציאל להגיע לתחתית הזאת פה, אבל ה-26,000 עגול הרתיע אותי מלנסות ללכת רחוק יותר, כנ"ל גם ה-Fair Value Gap הזה שיושב פה. אז מבחינתי זה היה בהחלט מספק. $2,000 נהדרים. בוא נראה, זה 2,000, וכמובן חוזר לסקלפינג, לונג 15 חוזים, חנף את הסקלפינג, לונג 15 חוזים, יש לי פה סך הכל, בוא נראה, ההצטרפות היא פה, אוקיי, סבבה. אז מה שהיה פה זה בעצם תמחור מחדש בנרות הללו כאן באזורים האלה, ואז בגלל שהתמחור מחדש לא היה מספיק חד משמעית, רציתי לחכות לפריצה של הדגלון הזה שנוצר פה. פריצה של הדגלון, בום, 15 חוזים, לא מחפש תנועה גדולה במיוחד, שימו לב, עד לאורדר בלוק הזה פה, כמו שאתם יכולים לראות, אורדר בלוק דקתי, זה הכסף, 15 חוזים, $4,600, פגז, עסקה מהירה וקצרה וטובה. אני רק צריך להגיד לכם, אתם בטח יודעים כמה כאב לב הנר הזה עשה לי, שהוא הגיע ממש צמוד ליציאה שלי וחזר אחורה. אני בטוח שאתם מכירים את הדפיקות לב המעצבנות האלה של נו מה אתה מסתלבט עליי? למה אתה לא עושה את העוד חצי נקודה הזאת ללמעלה? מה קרה? בהרבה מקרים כאלה אני פשוט מקדם סטופ מאוד מאוד צמוד, אבל בפועל למרות הקידום סטופ הצמוד הצלחתי לקחת ולצאת עם היעד הסופי שלי. אז 4,605 פגז. זה היה זה. בוא נראה מה זה ההפסד הזה של $1,000, 5 חוזים לשורט. אוקיי, ניסיון נוסף להצטרף בעצם ב-SMT IFVG. בפועל, כן, הנה עוד פעם, זה ביצוע לא הכי טוב. באמת, התזמון כמו שאתם רואים יחסית לא רע, אוקיי? אבל הוציא אותי פה בסטופ, סטופ מבאס, ובסופו של דבר כן התפרקנו. אולי עשיתי את העסקה אחרי זה, בוא נראה. לא חושב, זה לא סכומים של זה. זה עסקת סקלפ יפה. כן, תענוג. זה נטו תמחורים מחדש שסביר להניח אני מזהה בנרות האלה. לאחר מכן ריטסט על הנרות האלה, ואנחנו יוצאים לדרך. אז אני פשוט מצטרף להצטרפות לדרך. ברגע שאני רואה שיש פה נר שמגיע באגרסיביות, מתחיל לרד באגרסיביות, כנראה גם הרבה אימבלנסים שמופיעים, לא מחפש יותר מדי. מזכיר לכם, זה סקלפ, אני לא מחפש ללכת לתנועה. טק, לוקח את ה-15-16 נקודות שלי, במקרה הזה 14 נקודות, אוקיי? $4,275. הצגה מהיר וטוב, כנ"ל גם אלה מן הסתם. כן, אני ממש שיניתי אסטרטגיה ואמרתי אוקיי, בסדר, הבנתי, יאללה בוא ניתן בראש. אז פה חזרה לאימבלנס, הצטרפות באימבלנס, וכשאני אומר אימבלנס אני לא מתכוון ל-Fair Value Gap החמוד הזה, אני מתכוון לאימבלנס בפוטפרינט, אוקיי? כניסה 15 חוזים, כי אני מצפה לקפיצה מהנקודה הזאת. קפיצה, לא מחפש נזילות חיצונית, בלגן חיצוני, לא משנה מה, מחפש את ה-10-15 נקודות, במקרה הזה בדיוק 15 נקודות, תענוג, ואני בחוץ. $4,500 נהדרים. אז זה ככה חברים, סיכום בקצרה או בהרקה על המסחר שלי בשבוע האחרון והחודש האחרון באופן כללי. מקווה מאוד שנהנתם, מקווה שהחכמתם, למדתם, ונאחל לכם שבוע מסחר מוצלח, ואנחנו נתראה.